סטטוסקופ עכשיו. האם באמת התקשורת הבינלאומית נגד ישראל במהלך גל הטרור הנוכחי? התשובה היא כן. ההסברה הישראלית שוב נכשלת מול התקשורת הזרה, שמוצאת דרכים יצירתיות לדווח על פיגועים ועל מחבלים דוקרים. הנה הכתבה שערכה דינה זיסקין. כן, כולנו יודעים שהכותרות הללו מעוותות, שקריות, מגמתיות. אבל קמפיין ההסברה הישראלי הזה נגד התקשורת הבינלאומית ממחיש בדיוק כך את הדרך המעוותת שבה מסוקרת ישראל. זורמות, נמשכות, ויש גם מסקנה. כל סבב עימותים חדש, גם גלי טרור ברורים וחדים, חושפים בפנינו את המציאות הקשה. התקשורת העולמית לא ממש לצידנו. I was trying to keep an eye to see if they were taking anything off of his body, perhaps if they took a gun, if there was a gun that was visible. There was no gun that was visible. And at one point we can clearly see from where we were lying, from where we were standing, where his body was lying, both of his hands were open and both of his hands did not have a knife. רק המגיש שבאולפן של רשת NBC החזיר לכתב את טיפת האינטגריטי האחרונה שנותרה כנראה על רצפת ניסיון הפיגוע בשער שכם בירושלים. Amen. Yeah. As a matter of fact, you know, and this is important. Important because you know you're covering this story live and you're seeing it once and you're actually witnessing it not knowing what you're seeing until you actually process it but in the video that we have that you have that is as you say I mean I don't think anybody else has this video we can clearly see the man right. in camouflage t-shirt and pants with what appears to be at least in his right hand a knife and take a look at this video right here השיחה בין המגיש והכתב הפכה ויראלית אבל המגיש האובייקטיבי נמצא בנוף די חריג. ראו למשל את הכותרות האלו, האינדיפנדנט הבריטי, כוחות הביטחון הישראלים הרגו ילד בן 16 שדקר בירושלים, כשהאלימות נמשכת. פיגוע הדקירה, לפיהם, הוא רק ספיח לאירועים. על הרפובליקה, אתר החדשות הנקרא ביותר באיטליה, נכתב בכותרת, אוטובוס הותקף במזרח ירושלים. שלוש התקפות בישראל תוך שעות, ארבעה הרוגים ועשרות פצועים. מי התקיף, מי ירה, מי דקר, אין זכר למידע. אבנים הם עפים מעצמם. כך מדווח בעיתונות הגרמנית. כן, כן, והמכוניות הן דורסות מעצמן ויורות מעצמן. נמשיך, ה-BBC טוען בכותרת שלו שפלסטיני נהרג אחרי שההתקפה בירושלים הביאה להרג של שניים, המתקיפים והקורבן בסימטריה מושלמת, סטריליזציה של האירועים. כך גם בלוס אנג'לס טיימס, שלושה נהרגו ולפחות 20 נפצעו בהתקפות בירושלים, אין זכר למחבל למעט במניין ההרוגים. ואגב, כשישראל היא התוקפן, הדברים די ברורים מהכותרת, כמו כאן. ארבעה צעירים פלסטינים נהרגו באלימות ישראלית, ככה פשוט. קבר יוסף, קוט פייר, כאילו אש אלוהים אחזה בקבר יוסף, הרי זה ברור שזה הצתה, ולשאלתך, ברור לכתב שפרסם את זה שמדובר הייתה בהצתה. הדוגמאות רבות זו לא דגימה מקרית של אירועים, הנה לדוגמה CNN שמדווח על פלסטינית שנהרגה בחברון. Israel is defending the shooting death of a Palestinian teenager at a West Bank checkpoint. לעובדה שמדובר במחבלת שניסתה לרצוח חיילים, אין הזכור כמובן. אז אם נסכם, המצב לא משהו, גם בשטח וגם בתקשורת. יש כמובן הבלחות, כמו בפוקס ניוז, אבל אלו רק הבלחות. הכיבוש, תפיסת החלש, הקמפיין הפלסטיני, ה-BDS, אולי אפילו האנטישמיות במסווה. כל אלה מעידים על כך שהסיקור העולמי מוטה נגד ישראל באופן ברור.